היי נשים, מה קורה? זאת שפעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון איך להרוויח כסף מתחת לגיל 16. עכשיו, למה בעצם אני עושה לכם סרטון כזה? כן, כי אולי בקרוב יש לנו את החופש הגדול. כן, אני יודעת שאתם מחכים לו, כי זה החופש הגדול, כאילו זה החופש היחידי שהוא באמת גדול ושאתם לא עושים בו כלום. אז למה לא לנצל אותו? כי במקום שתלכו לאמא ואבא ותגידו כל הזמן אני צריך כסף, כי אז הם כבר יגידו לא, הבאנו לך יותר מדי, אז פשוט תשיבו כסף משל עצמכם, תהיו במילים אחרות עצמאים. כן כן, זה לא כזה קשה. אז מה אתם אומרים על ללכת ולעבוד? כן, זה לא כזה קשה, פשוט תעשו. אני אגיד לכם מה לעשות. הדבר הראשון והמוכר מכל זה כמובן ללכת ולעשות בייביסיטר. פשוט לתלות כל מיני מודעות בעיר שלכם או איפה שאתם גרים, בכל מיני רחובות וזה, ולכתוב טיפה על עצמכם, כאילו לא להגזים, לכתוב שאתם מאוד אחראים, רציניים, בלה בלה בלה, שאתם במחיר זול מן הסתם, כי אתם רק בני נוער אז אתם לא יכולים לקבל מחיר מטורף, כאילו סכום מטורף של כסף, אבל הבנתם, לכתוב את מספר הטלפון שלכם וזהו, פשוט שאנשים יפנו אליכם או שאתם תפנו לאנשים. ועוד משהו, זה לא בייביסיטר, זה משהו שדומה לו, זה בעצם דוגי סיטר. אתם בעצם עושים את אותו דבר, את אותם הודעות שעשיתם בבייביסיטר, רק שהפעם אתם כותבים שאתם לא שומרים על ילדים קטנים, אתם שומרים על כלבים קטנים או כלבים גדולים, ובעצם תכתבו שאתם מאוד, מאוד אוהבים חיות ושאתם רוצים, כאילו, מוכנים לקלח את החיה, לטייל עם החיה, להאכיל את החיה. זה לא חייב להיות כלב, זה יכול להיות גם חתול, זה יכול להיות גם דג. לא, סתם צחקתי. ועוד רעיון, זה משהו שלקוח מהסרטים, שטיפת מכוניות. כן, אתם גם יכולים לכתוב כל מיני מודעות, אותו דבר, בכל הרעיונות פה זה לכתוב מודעות בעיר שלכם. בקיצור, ושטיפת מכוניות, כן, אולי תקבצו כמה חברים ברעיון הזה ותלכו לשטוף מכוניות של אנשים. לא יודעת אם יצא לכם הרבה כסף מזה. ועוד משהו שבדרך כלל ילדים קטנים עושים, שזה מאוד חמוד, עושים את זה בדרך כלל בהתרמות, וזה מכירת עוגות או מכירת מיץ שהכנתם, מכירת לימונדה. פשוט תבנו דוכן קטנטן במרכז של העיר שלכם או באיזשהו מקום שיש בו הרבה אנשים, ופשוט מי רוצה עוגה, מי רוצה עוגה, זה בזול, זה טעים, מי רוצה לימוננה וכל השטויות האלה. וכן, אל תמכרו כאילו ב-10 שקל עוגה. אתם יודעים, חתיכת עוגה ב-2-3 שקלים, כאילו שקלים, וקנה לימונדה שקל, 2, לא לעוף במחירים. זה יכול להיות כיף, אבל זה יכול להיות גם מעייף. אתם יכולים ללכת לשוק או לאיזשהו יריד, או סתם להיות באיזשהו מקום שכמו שאמרתי יש בו הרבה אנשים, ולמכור דברים שאתם כבר לא צריכים, אם זה דברי נוי מהחדר שלכם או אם זה בגדים שאתם כבר לא לובשים, כמו מכירת חיסול כזאת, אתם יודעים, ובעצם למכור את כל הדברים שלכם. וגם כאן, לא לעוף במחירים, כי זה יד שנייה, ואנשים לא אוהבים ששמים את המחיר האמיתי. כאילו, שימו מחיר טיפה פחות. סתם נגיד, אתם מוכרים, סתם, את החולצה הזאת, כאילו, אני לא רוצה אותה יותר, ובא לי למכור אותה. נגיד, היא עלתה לי 30 שקל, אני לא אשים אותה ב-30 שקל, כי אני כבר לבשתי אותה, ואלוהים יודע מה עבר אליה, אז אני אשים אותה ב-15 שקל, 20 שקל, כן, משהו כזה. עוד משהו שאתם יכולים לעשות, אם אתם ממש טובים בלימודים באיזשהו מקצוע מסוים, סתם נגיד טובים במתמטיקה, אז למה שלא תעשו סוג
סוג של מרכז למידה, עזרה בשיעורי בית לילדים ש... לא כל כך טובים במתמטיקה, בעצם לעזור להם, כמובן ילדים שקטנים מהגיל שלכם, זה יכול להיות גם בגיל שלכם, אבל עדיף יותר קטנים מהגיל, כי זה יותר כאילו קל גם. אז בעצם לעשות להם שיעורים פרטיים, גם תכתבו מודעות, תכתבו על הניסיון שלכם במתמטיקה או במקצוע שאתם טובים בו, תכתבו שאתם מוכנים ללמד ילדים גילאים ככה וככה, וכן, ואולי יפנו אליכם, אולי לא. זה יכול להיות גם מועיל, כי ככה אתם... זה כאילו, זה חכם, זה גם ללמוד עוד קצת... על מי אני עובדת? אף אחד לא רוצה ללמוד בחופש הגדול. עוד דבר שאתם יכולים לעשות זה משהו מאוד אינטרסנטי, אבל בינינו... זה שווה כסף. בעצם תעשו הסכם עם ההורים שלכם, של כל דבר שתעשו בבית, תקבלו עליו, some cash money. Some cash. Mommy. לא משנה, הבנתם. למשל, אמא, אני שוטפת כלים, ואני מקבלת על זה 5 שקל. ואם הם יסכימו, אז סבבה, אבל אם לא, אז... או קיפול כביסה ב10 שקלים, שטיפת הרצפה בסלון ובמטבח 8 שקלים, וכן הלאה והלאה והלאה. ואם יש לכם הרבה זמן פנוי, אתם... מה יש לי שאני לא מצליחה לדבר? מה? אם יש לכם הרבה זמן פנוי, אתם פשוט יכולים ללכת ולאסוף המון המון פחיות ובקבוקים מהעיר שלכם, בשדות, בפחים? לא. על הרצפה אולי תמצאו, זה גם מנקה את הסביבה, כאילו איכות הסביבה למחזר. אז בעצם גם תמחזרו וגם תרוויחו מזה כסף על פי הפיקדון שכתוב באותו בקבוק. פשוט הלכו לסופר, או כן, לסופר הקרוב לביתכם, או באיזשהו מקום שמקבלים בקבוקים / פחיות, ותיתנו להם את כל מה שאספתם, ותקבלו על זה סכום מסוים, תלוי כמה אספתם. אז בעצם גם הם מחזירים וגם מרוויחים. איזה משפט גאוני. סבו. ואם אתם ילדים שאוהבים הרבה זמן מחשב, הרבה זמן אינטרנט והרבה זמן לשבת, ואתם גם קצת חכמים וקצת חברתיים הייתי אומרת, אז למה שלא תרוויחו כסף דרך האינטרנט? עכשיו אתם אומרים, מיכל, זה מסוכן. תקשיבו, יש אתרים שנועדים לבני נוער, כאילו, שנועדים שהם ירוויחו כסף דרך האינטרנט, והם אתרים שאני אפילו די סומכת עליהם, כי אני מכירה את זה דרך חברים וזה. אז אני אשים לכם את הכישורים למטה בקופסת המידע. למשל, אתם יכולים להרוויח כסף דרך eBay, למכור כל מיני דברים, דרך אתר טינק, שגם זה פרסום, אתם בעצם משווקים כל מיני דברים. אתם יכולים לעשות ערוץ יוטיוב ולהרוויח ממנו כל מיני, כאילו, אתם יכולים לנסות. אני למשל לא מרוויחה דרך היוטיוב, אבל אתם כן יכולים. וכן, כל מיני אתרים, פשוט תבדקו, ובהצלחה. והרעיון האחרון שאני בעצם אומרת, למה לא שבגיל הזה תפתחו עסק? עכשיו אתם אומרים, מיכל, השתגעת? לא, תקשיבו. יש לכם כישרון, אז למה אתם לא מבזבזים אותו? או במילים אחרות, למה אתם לא מנצלים אותו? אתם מנגנים? יש לכם כל מיני שירים שהקלטתם? תמכרו את המוזיקה שלכם באינטרנט, בכל מיני ירידים, באפנינגים. כנ"ל לגבי ציורים, אם אתם מציירים, תסריט שכתבתם, אם אתם יודעים לעשות לסרוקות ולאפר וכל השטויות האלה, אז למה שלא תפתחו מזה ממש עסק ותשאלו אנשים מי רוצה, תפתחו את זה באינטרנט, תפתחו את זה במודעות, לפרסם, ספרו לחברות, לחברים, מי רוצה, ואולי תרוויחו מזה קצת. אם אתם ממש טובים בזה ומבינים בזה, שלא תעשו על השיער או פאפאפא על הפנים. ואם אתם ממש טובים בדי-ג'יי, כאילו אתם ממש בעניין ולמדתם את זה או
whatever, למה שלא תפרסמו את עצמכם, ובמקום שהורים יזכירו איזה די-ג'יי יקר במסיבות יום הולדת, למה שלא תבואו ותגידו, היי, אני גם יכול לעשות לך את זה במחיר מוזל, ואני גם יכול לעשות לך את זה ממש ממש טוב, בדיוק כמו די-ג'יי רגיל. סורי, זה הפלאפון שלי. טיפ מאוד חשוב! אני אספר לכם איך אני התחלתי לעבוד. אני התחלתי לעבוד בעצם מגיל 12. אני זוכרת, עבדתי בקייטנות, בגנים, בפעוטות, כן? פעוטוני יום, או איך שקוראים לזה. קפיטריות, בייביסיטר, בבריכה, כאילו בקאנטרי, בחוגים, במכירת אוכל, בחלוקת פליירים, וואו. טוב, עבדתי בהמון עבודות, אני לא זוכרת את כולם, אבל זה בערך באופן כללי כזה, עבדתי עם הרבה ילדים, עבדתי עם הרבה אוכל, כמו שהבנתם. כן, זה כעיקרון מה שעשיתי, ואיך בעצם עשיתי את זה. פשוט קמתי, לא צפיתי בסרטון מטומטם ביוטיוב שילדה מפגרת מעבירה. סתם, צוחקת. פשוט, באמת, אני הלכתי, יצאתי למועצה שלי, לרשות העיר שלכם, במילים אחרות. הסתובבתי, שאלתי אנשים על עבודה, שאלתי חנויות על עבודה, שאלתי בקניון, שאלתי בסופר, שאלתי פשוט שאלתי אנשים, אתם צריכים עובדים? אמרו לי כן, סבבה, נתתי את הפרטים שלי, אמרו לי לא, הלכתי בבושת פנים, סתם לא, הלכתי פשוט, והמשכתי הלאה, ולא ויתרתי עד שהייתה לי עבודה בחופש, עד שכל יום יש לי מה לעשות, ועד שכל יום אני ארוויח קצת מני מזומני, אתם מבינים? התקשרתי לבעלי עסקים, התקשרתי לחברות, עם מכירות עבודות, פנויות, הלכתי ליריד התעסוקה שביישוב שלי, אני את האמת גם הכנתי את יריד התעסוקה ביישוב שלי, וכן, פשוט לעשות את זה בצורה עצמאית, לבד, זה גם נותן טוב כזה בנשמה, כאילו בלב, בנשמה, כאילו אני עשיתי את זה, ולא, לא מההורים, אני. טוב, מקווה שעזרתי לכם, ומקווה שתמצאו עבודה לחופש הגדול, או לכל חופש שיהיה. מקווה שתהנו מהחופש ומהעבודה, ושתרוויחו כסף כדי לקנות כל מיני שטויות, כי בגיל הזה אתם קונים שטויות. אז כן, מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!